מקפיץ אותו באוויר, אבל לא זורק, מעדיף את טילמן על הפוסט. בדרך כלל... טילמן. חופר שם טילמן על בלוסום גיים ומניח. מי עושה נקודות? בלבן. טילמן חופר את הכל הזה. שגיל! יכול יורלי? נותן את זה שוב לטילמן, 5 שניות, 4, מצליח לזרוק ולשים את זה! Reći Apšov sa brojem 30 kod domaćina, pa onda Tillman, Tillman i... תל אביב, אחרי שהיא כבר הבטיחה את הירידה, הבטיחה את הירידה, למעשה גורלה הוכרע בירידה. זה לא טוב באופן כללי, טוקוטו לטילמן, בסמכות למצליח להשתלט על הכדור, איזה יופי של אורן. והם חתכו אותו באיזשהו שלב. עכשיו הוא הולך לתוך הצבע, משאיר לטילמן. הפועל תל אביב לברוח בינתיים סטול, מנסה כדור לטילמן. הכניס את זה לטילמן, יפה. יש לו 13 נקודות, יש לו 4 מ-4 מחוץ לקשת, רק רשת. איזה כדור. של הפועל תל אביב. בינתיים, הנה רז אדם, זה טילמן, יופי. דיברנו על סוללת הפורורדים, גם אפשו, גם טוקוטו, גם טילמן שהוא לא בדיוק סנט. ממהר, מול זיס, טילמן בא לעזור, נפנה לו קצת המקום, שוב טילמן, איזה שיתוף פעולה נהדר! סטול, יופי של כדור, טילמן, שוויון! עובר על בן יעקב, ים הדר לשלוש בחוץ, טילמן עם הפוט. על אביבי לזריקה מחצי מרחק. טילמן על הריבאונד לשלוש, ים הדר לא קולע, יש פולו. בינואר 2020 ואנחנו עכשיו מתחת לסל, סטול מנסה שלושה, מתגלגל החוצה, אבל טילמן אוי, יודע מה הוא עושה. טילמן יודע יותר טוב מה הוא עושה, לוקח כדור תל אביב קדימה עכשיו דרך סטול. והנה מגיעה הריצה, רז אדם כדור לטילמן, שתי נקודות. אז אמרנו את זה כבר מספיק, טילמן ציפור, טילמן נועץ, והנה 4 נקודות מהירות של דני פרנקו מפסק הזמן. ג'וד וויץ יגרד שהוא סביע דוצ'ה דולופטה. יפה עוד יגרד נוס. זה מה שרז אדם אוהב לעשות, בוא נראה אם הוא הולך עד הסוף, לא נותן לטילמן! שתי גרעון הקולג' הוא טקסס. זהו אנגולה, תוך הגוף של ים הדר, פעם אחת, פעם שנייה, נחסם בידי טילמן מאחור. שוב אייזיקר, קרוס אובר, אבל הוא מאבד. סטי מורץ. סקוק הוא נפדו, סיין הבלוקיר, אני אספר ואלי נייס דרוג. זה בתקוע, ג'ון שם שם את היד וטילמן לוקח. To force the three, and that's the right decision. Tillman. לאביבי, לאביבי, נחסם על ידי טילמן פעם אחת, וטילמן... זה, בן מאבד את זה. פול סטול.